גו! אבו. קוקה קולה פנטוס. תביא. אין תלוי זה טוב. די, עומרי, תביא. רגע, אני יודע. די. עוד פעם, אבו. קוקה קולה פנטוס. קוקה! אשכרה הטלפון נפל לי. עכשיו, נשבור את זה מהר. תביא, אני. לא, תביא לי גם מהר. אבו, קוקה קולה שתי. עכשיו אני, אחי. אבול. למה? רגע, עכשיו אני. יואו, הטלפון שלי מלא קולה. תמים אתם, באמת. למה? יואו! הלכה קולה. וואי, למה? לא. יואו, מוביל זה. יואו. יאללה, עוד אחד. איזה גרוע. יאללה, עומרי, אחד טוב. דני, אל תעלה את זה. אני לא מעלה. איזה גרועים. אתה גם לא שומר את זה. תשמור את זה. לא. תשמור כן, אבל אני לא מעלה לאף אחד, לא תדע. האם מאור יצליח את טקס... אבוי. תביא מאור, עכשיו תורי. give me please. די מאור, בחייאת. בחייאת טוטו. הלכה קולה. רחמים. דיש. מאור. וואי, בוא נעשה עכשיו עם ממטוס. מאור. אבוש. בבוש. אתה חוטף ככה, יאללה. טוב, ביי.